קודם כל רוצה להתחיל עם הנקודה של הפסיביות. אתה תראה בהרבה מצבים, וזה כבר אחר כך לשיחה, זה שאתה לא מסוכן, אתה משחק על אוטומט, כאילו מצאת איזה נישה, אבל נדבר על זה, כי מהנישה זה יהיה קשה לך לצמוח, כמו שראית במהלך האחרון, ואתה אמור להיות מסוכן. גם פה אתה לא מראה איזה שום כוונה, לא בטוח שזה לא זריקה שלך, ואתה כל הזמן מתחייב לאקסטרה פס הזה, שלפעמים זה בסדר גמור, אבל זה משכיח אותך קצת מהמהלך. גם פה, ולמרות שהמהלכים נכונים, אני מדבר על הגישה, על הגישה. גם פה, המהלך שאתה צריך לשחק את הפיק אנד רול, וכאילו תפסת לעצמך איזה נישה, שעל זה צריך לדבר. לנגסטון לא באמת יוצר מגע בחסימות, תראה אין מגע ויהיה לך קשה לייצר יתרון מזה. גם בפוזיישן הזה, גם פה, תכף נדבר על הפתרון. אז קודם כל, אתה חייב להיות יותר קרוב למגן שלך, יותר קרוב לקשת השלוש, ממש להכריח אותו. תראה, יש מרחק בינך לבין שילדס, ואז אתה לא קרוב ללנגסטון. תהיה יותר קרוב, שוב המרחק הזה, צמצם את המרחק, תהיה יותר מסוכן, כדי שיווצר מגע. תראה שבהתקפת מעבר הצלחת לייצר יתרון, בגלל שהיית בקצב. ואיך ששינית מהירות, להבדיל מסט אופנס, כבר הלך את היתרון על שילדס. גם פה לא היה מגע, אבל בגלל שזה היה מתוך איזה התקפת מעבר, הצלחת לייצר יתרון. שוב, שילדס כבר כאילו קרוב אליך, מעל קשת השלוש, הוא עושה את הבקפדלינג אחורה, אתה גבוה מעליו, הזווית שלך טובה, אבל עדיין אין מגע, וכמו שתבין איך אתה אמור לשחק עם לנגסטון שאין לו את המגע, להיות יותר קרוב לקשת השלוש ויותר קרוב למגן שלך, כדי שתוכל להיות קרוב יותר ללנגסטון. את הפיק אנד רול הזה במעבר שהוא טוב או תרגיל, לא משנה, הוא טוב לך, נדבר על זה גם בהמשך, שחק יותר קרוב לטרוצקי, ממש להיות יותר קרוב, אל תיתן לשילדס מקום לעבור. ועכשיו שים לב שאתה מנסה לשים אותו על הגב, אתה מזדקף ואתה מאבד שיווי משקל, אתה ממש מתיישר, ואז נופל עוד פעם לרצפה. מהלך טוב, אבל תשמור, תהיה יותר בשליטה, תהיה יותר נמוך, בלי up and down הזה כמו איזה טרמפולינה שאתה מנסה לשים מישהו על הגב. אפילו תחפש לייצר את המגע. לתת לו את המכה הזו שהוא נשאר במקום כמו פה, עוצר, נמוך, ייווצר מגע, וזה יוצר עוד פעם separation. פה יש לך פיק אנד רול, עושים לך את הטופ סייד, תקפת נכון. גם יצרת ספייס אחורה ישר לאנד אוף, מצוין. זה טוב, אתה קרוב אליו, תנסה להיות טיפה יותר חד, שמת אותו על הגב. פה אתה צריך לחפש סיומת יותר מהירה, תראה, נכנסת לצד וחצי ימין. אז אולי שתי רגליים, ימין שמאל כזה שתי רגליים, או אפילו ימין ימין, וסיומת מלמעלה. אבל סך הכל תקפת את הפיק אנד רול טוב. מספר דוגמאות לאיך שג'י-סי קרול מסיים על הימין-ימין, כמו שאמרתי לך, ימין גבוה, לא מלמטה. גם סיומת שיכולה להיות ממש טובה עבורך. חצי צעד וחצי שהולכים ימינה במקום שתי רגליים. פה שוב, סייד פיק אנד רול, אז יש את המין טופ סייד הזה, או שאתה תוקף סטרונג סייד, אותו עיקרון. פה אתה פחות החלטי בהליכה שלך לאנד אוף. וגם פה אתה קצת מהסס, בפוזיישן הקודם היית מאוד החלטי, וזו סיטואציה טובה עבורך, פול אפ נהדר, בול לאלבו, זה הספייסינג, אלה המרווחים. עוד מהלכים של סייד פיק אנד רול, שוב מאוד, תראה את ההבדלים, פה למעשה זה הופך להיות חילוף, וורקמן חזה מול חזה איתך, תהיה יותר בשליטה, אל תמהר, זה הסיומות האלה ימין ימין, פול אפ. ופה בגלל שזה עם גיוונס ואין חילוף, הוא יותר נדבק לדוד, וההיסוס הקטן שלך מייצר לך מצב, אז המצבים האלה, הסייד פיק אנד רול ממש טובים. טוב, את הפיק אנד רול הזה אמרתי לך, אתה חייב לשחק נגד האזורית ואז לייצר, למרות השלשה, לשחק ואז לייצר. פה
פה אתה רוצה לתקוף את הסטרונג סייל, תראה את הספייסינג, למעשה אין לך, זה לא זווית טובה. אתה לא בצד מדי, ואז אתה נתקע בגיוונס. אז לא איבדת או משהו כזה, אבל קשה לייצר מסטרונג סייל. עדיף לשחק את הפיקנרול, תקוף את הסטרונג סייל בשביל לשחק את הפיקנרול. אל תפסיק את הכידור שלך נגד סוויץ'. קודם כל עשית התקדמות ארוכה בשקל שלך, בערך שאתה משחק פיקנרול, ואז פה פיבוט חזרה לנעילה. אל תפסיק כידור, ואם אתה מפסיק זה בשביל המסירה. עד אז אתה לא מפסיק כידור. פיבוט חזרה למסירה. אלה מסירות שקצת יותר מתאימות ודומות לסיטואציה. העצירה והחזרה למסירה, זה קצת פחות דומה, אבל זו יותר דומה. העצירה והפיבוט חזרה. אל תפסיק כידור, אלא אם כן אתה רוצה למסור. העצירה והפיבוט חזרה. פה אתה חייב לעשות את הסנייקין פנים, ממש להגיע, למשוך עוד קצת לכיוון האמצע, לכיוון הנייל, לכיוון הלמד של היובלים, אפילו לכיוון האלבור. שוב, המהלך שלך טוב, אתה נצטרך אותך טיפה יותר אגרסיבי. לעשות סנייקין יותר אגרסיבי פנימה, ואז קבל את ההחלטות, מסירה, זריקה, חתירה וכו'. תקפת את הקלוזאוט מצוין פה. פה אתה הרבה יותר מסוכן, להבדיל מהפסיביות. תחפש סיומת יותר מהירה. פה אתה כבר צריך לחשוב על סיומת. לא בתוך הגוף. פתרונות של סיומות יותר מהירות. בדיוק כמו בפוזיציון הזה, למצוא את הסיומת היותר מהירה, כמו שראיתי לך על ה-JC Carroll, אז גם בפוזיציון הזה. ובכלל, תפסיק עם המהלכי end-one האלה. אל תחזור לתקופה שאתה עבירות סתמיות שנגמרות ב-end-one.